יצא לנו דיסק קונקי חדש, שבו יש סדנת זוגיות. סדנת זוגיות, מי שלא יודע מה זה, אני אסביר. בזמנו אז אני עשיתי פה סדנת זוגיות, שזה היה לגברים ונשים, לזוגות, וזה היה ממש על שלום בית, כמה הרצאות היה שם, ארבע, נכון? ארבע הרצאות היה, וזה, רבותיי, ממש שווה זהב. תראו כמה שזה יפה. אתם רואים? זה פעילי פלאות. פה יש סדנת זוגיות, אתם רואים, זה נפתח, מעץ, זה נפתח, ויש לכם בפנים דיסק קונקי כל כך יפה גם כאן, פה יש לכם ארבע הרצאות שאני מסרתי פה בסדנת זוגיות, ממש נפלא, זה יכול לתת לכל אחד מכם, זה שווה עולם ומלואו. אדם, חבר שלו מתארס, נותן לו מתנה כזאת, זה שווה יותר מכל המתנות שיביא לו. וגם לעצמו, תשמע את זה, זה מחזק מאוד, נותן הרבה, סך הכל 50 שקלים, וזה שלך, יש פה ממש סדנה שלמה. אז כל אחד מי שרוצה יכול לזכות ולזכות, והשם יתברך, יעזור, שנזכה להמשיך לזכות את הרבים, כולנו להתחזק באהבת השם, באמונה שלמה בבורא יתברך, אמן כן יהי רצון.